אז בואו נתחיל. כשחושבים על כסף, רובנו קופצים ישר למספרים, לגיליונות אקסל, לדברים שלמדנו או שלא למדנו בבית הספר. אבל מה עם כל הגישה הזאת? היא לא הסיפור המלא. מה אם הצלחה כלכלית היא פחות עניין של כמה אנחנו חכמים, והרבה יותר עניין של איך אנחנו מתנהדים. זאת בדיוק התובנה המדהימה שאנחנו הולכים לחקור מתוך הספר הפסיכולוגיה של הכסף. זה משפט חזק, נכון? וזו בעצם נקודת הפתיחה של כל הרעיון. כל ההחלטות הפיננסיות שלנו, גם אלה שמבחוץ נראות הזויות או חסרות היגיון, הן בעצם הגיוניות לגמרי, בתוך עולם הסיפורים האישי שלנו. הן בנויות מהחוויות שצברנו, מהשיעורים שלמדנו על בשרנו, ומהאופן שבו אנחנו תופסים את העולם. ופה בדיוק נכנסת השאלה הגדולה. אם כל אחד מאיתנו פועל לפי ההיגיון הפנימי שלו, אז למה כל כך הרבה אנשים נאבקים עם חובות? למה כל כך קשה לחסוך? ולמה כל הנושא הזה של כסף מרגיש כל כך טעון? ובכן התשובה, כמו שנראה ממש עוד רגע, נמצאת לא במחשבון, אלא עמוק בתוך הראש שלנו. אז פה אנחנו מגיעים לליבת העניין. להתנהל עם כסף זה לא כישרון טכני כמו לתקן משהו. זה כישרון רך, פסיכולוגי. הכל מתחיל מההבנה שההיסטוריה האישית שלנו, יחד עם כוחות אדירים שאין לנו שליטה עליהם, כמו מזל וסיכון, הם אלה שמנהלים את המשחק. והנתון הזה פשוט מדהים. תחשבו על זה רגע, החוויות הספציפיות שלנו עם כסף הן טיפה קטנטנה בים ההיסטוריה הכלכלית העולמית. אבל הטיפה הזאת היא מעצבת בערך 80% מהאופן שבו אנחנו חושבים שהעולם הכלכלי עובד. מי שגדל בעוני רואה את הסיכון אחרת לגמרי ממי שגדל בשפע. אין פה נכון או לא נכון, יש פשוט סיפורים שונים שמובילים אותנו להחלטות שונות. הסיפור הזה פשוט מכה בך. זה כל כך חזק. היה לביל גייטס מזל של 1 למיליון, להיות בבית הספר היחיד בסיאטל עם מחשב. אבל לחבר הכי טוב שלו, קנט אבנס, שהיה מבריק וחלק איתו את אותה התשוקה, היה סיכון של 1 למיליון, והוא נהרג בתאונת טיפוס הרים. זה מראה לנו שהתוצאות בחיים הם לא רק תוצר של מאמץ ואינטליגנציה. יש פה משתנים אקראיים חזקים מאיתנו שמשנים את כל המסלול. ולכן כשאנחנו מסתכלים על הצלחה מסחרת של מישהו או על כישלון צורב, חייבים לזכור את התפקיד העצום והשקוף של מזל וסיכון. זה לא בא להוריד מהערך של עבודה קשה, ממש לא. זה פשוט בא להוסיף קצת ענווה כשהדברים הולכים טוב, וקצת יותר חמלה כלפי עצמנו וכלפי אחרים כשהם לא. אוקיי, וזה מביא אותנו לנקודה הבאה, שהיא כל כך קריטית וכל כך הרבה אנשים מפספסים אותה, יש פער עצום בין היכולת לייצר כסף לבין היכולת לשמור עליו. וההבדל הזה קשור למה שאנחנו רואים ברחוב, וחשוב יותר למה שאנחנו לא רואים בכלל. אז בואו נדייק את זה. להיות עשיר זה עניין של הכנסה גבוהה. זה מה שרואים, המכונית המפוארת, השעון הנוצץ, אבל להיות עמיד, כלומר בעל הון, זה מה שלא רואים. זה הכסף שנשאר בחשבון, ההשקעות שצוברות ערך בשקט. עושר אמיתי הוא הכנסה שלא בוזבזה. זו היכולת לקנות את המכונית המפוארת, אבל לבחור שלא. והנה פרדוקס שכולנו מכירים. הרבה פעמים אנשים מוצאים כסף על דברים ראוותניים כי הם רוצים כבוד והערכה. הם רוצים שאנשים יגידו, וואו, תראו אותו. אבל מה קורה בפועל? כשאנחנו רואים פרארי ברחוב, אנחנו לא חושבים, וואו, הבן אדם שנוהג בתחמדים. אנחנו חושבים, וואו, הלוואי שהייתה לי פרארי כזאת. כלומר, אנחנו משתמשים באושר של אחרים כנקודת ייחוס לשאיפות שלנו, לא כסיבה להעריך אותם. ובסופו של דבר, המסר כאן הוא חד וברור. אם המטרה היא הערכה וכבוד מאנשים, הדרך לשם לא עוברת דרך מותגים יקרים. כבוד אמיתי מגיע מאיכויות אנושיות, מאיך שמתייחסים לאחרים, לא מהסמל על מכסה המנוע. אז איך כן שומרים על ההון לאורך זמן? זה דורש סט כלים מנטלי שונה לגמרי מזה שצריך כדי להתעשר. זה דורש קצת חסכנות, קצת פרנויה בריאה, ההבנה שמה שעלה יכול גם לרדת, ובעיקר זה דורש להתמקד בהישרדות. המטרה מספר 1 היא לא להתרסק, להימנע מסיכונים שיכולים למחוק אותך מהמשחק, כי רק אם נשארים במשחק, הכסף יכול לצמוח. וההישרדות הזאת, היכולת להישאר במשחק לאורך זמן, מובילה אותנו ישירות לכוח העל האמיתי בבניית הון. זו הכוח הכי חזק, הכי פחות מובן, והכי משנה מציאות שיש בעולם הפיננסי. אנחנו כמובן מדברים על הקסם של ריבית דריבית. זאת נקודה כל כך חשובה. המטרה היא לא להיות גאון שמצליח לנצח את השוק כל שנה. זה כמעט בלתי אפשרי. המטרה האמיתית היא להשיג תשואה סבירה, די טובה, ולהתמיד איתה באופן עקבי
בלי הפרעות, לאורך כמה שיותר זמן. זה לא ספרינט, זה מרתון. תראו את המספר הזה רגע, פשוט תנו לו לשקוע. כמעט כל ההון של וורן באפט, 99% ממנו, נצבר אחרי גיל 50. זה לא שהוא הפך פתאום למשקיע הרבה יותר טוב. זה פשוט שהכסף שלו קיבל מספיק זמן לעשות את הקסם שלו. זה הכוח של ריבית דריבית במלוא הדרו. והמתכון עצמו הוא ממש פשוט. לא צריך להיות גאון. צריך בסיס טוב, תשואה סבירה, צריך לאפשר לה לצמוח בלי לגעת, בלי להיבהל מהמורדות שבדרך, והכי חשוב, צריך לתת לזה זמן. המון המון זמן. השילוב של שלושת המרכיבים האלה מייצר תוצאות שהן פשוט מעבר לכל דמיון. וזה אולי החלק הכי קשה בכל הסיפור, כי הפיתוי להפריע הוא עצום. למכור כשהשוק צונח, לקפוץ על המניה החמה הבאה שכולם מדברים עליה. אבל הפעולה הכי חכמה, ברוב המקרים, היא פשוט לא לעשות כלום, לתת למכונה הזאת להמשיך לעבוד. אוקיי, אז דיברנו על הפסיכולוגיה שלנו, על ההבדל בין להיות עשיר ללהישאר עשיר ועל כוחה המדהים של ריבית לריבית. אבל כל זה מביא אותנו לשאלה הכי חשובה שיש. בשביל מה כל זה? מה המטרה הסופית? מה באמת קונים עם כסף? וזאת התשובה העמוקה והיפה ביותר בספר. הערך האמיתי, הגבוה ביותר של כסף, הוא לא לקנות עוד דברים. זה לא עוד תיק יוקרתי או עוד גדג'ט, זה לקנות שליטה. שליטה על הנכס היקר ביותר שיש לנו, וזה הזמן שלנו. זה הדיבידנד האמיתי, יותר מכל תשואה שנתית. היכולת להתעורר בבוקר ולהגיד, היום אני מחליט מה אני עושה. היכולת לקחת חופש כשצריך בלי לחשוב פעמיים, לעזוב עבודה שלא אוהבים, או לפרוש קצת יותר מוקדם. זאת התשואה הגבוהה ביותר שהון יכול להעניק. זאת החירות. וכאן אנחנו נסיים עם שאלה שכל אחד מאיתנו יכול לקחת איתו למחשבה. כשאנחנו מקבלים החלטות כלכליות, גדולות כקטנות, שווה לעצור ולשאול, מה הכסף הזה קונה עבורנו? האם הוא קונה לנו עוד חפצים, או שהוא קונה לנו עוד חופש, עוד שליטה על החיים שלנו? זו אולי השאלה הפיננסית החשובה ביותר שיש.